ברשות הקהל הקדוש, הערב התחלנו להגיד בברכת השנים, ברך עלינו השם אלוקנו, דהיינו הגיע כבר עונת החורף. עונת החורף כבר הגיעה. אומרים שהיה פעם סיפור בלילה כזה, ליל זין בחשבן, שהתחילו להגיד ברך עלינו, הגבאי ניסה לאסוף מניין לערבית. ערבית. היה שמונה אנשים, חיפש, לא מצא, חסרים שניים. פתאום עברו שניים פושעים, גנבים, הגנבים של העיר, כולם ידעו, אלה שודדים, גנבים. אמר להם, הרב, בכבוד, תצטרפו פה. יש פה עכשיו ערבית, בואו תשלימו מניין. אמרו לו, כבוד הרב, מה לנו בלתפילות, מה אנחנו, לא מתפללים, לא כלום. אמר להם, הרב, הלילה זה ערב מיוחד, מתחילים להגיד, ברך עלינו. לא הבינו מה ברך עלינו, מה אתה מתכוון. אומר, אנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא גשם. זה לתפילה, זה לילה, עכשיו מתחיל עונת החורף, מבקשים הקדוש ברוך הוא גשם. אמרו לו אותם שודדים, כבוד הרב, מה אנחנו, מה חיינו, אנחנו, אם נתפעל להשם נביא גשם לעולם. אמר להם הרב, אנשים כמותכם כבר הביאו מבול לעולם. דהיינו, כל אלה הרשעים, גנבים, ותמלא ארץ חמס, פרשת נוח, הביאו מבול לעולם. זה על דרך ההלצה. על כל פנים, אז הגיע עונת החורף. יש לנו ברכה מיוחדת בחורף לגבי ברכת ברקים ורעמים. מרן השולחן ערוך בסימן רש כף זין, כותב השולחן ערוך, על הזיקים והוא כמין כוכב היורק החץ, באורך השמיים, ממקום למקום, ונמשך אורו כשבת, ועל רעידת הארץ, ועל הברקים ועל הרעמים, ועל רוחות שנשבו בזעף, על כל אחד מאלו אומר, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, עושה מעשה בראשית. ואם ירצה יאמר, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, שכוחו גבורתו מלא עולם. דהיינו, יש לנו פה ברכה שאנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא שכוחו וגבורתו מלא עולם. מרן פה השולחן ערוך מדבר על ברקים ורעמים, רק לפני זה הוא גם מזכיר את העניין לברך על כוכבים, גם כן את הברכה הזאת. איזה כוכב? אדם שרואה כוכבים עכשיו בשמיים לא מברך את הברכה, רק אלא אם כן איזה כוכבים מיוחדים, מה שנקרא היום מטאורים. יש לפעמים חלקיקים של כוכבים שנדבקים אחד בשני, זה נקרא מטאורים. אמר לי מישהו שהוא ראה את זה, אומר, זה מחזה מרהיב, ממש, מאוד מאוד יפה. מאוד יפה להסתכל על זה. זה לא רואים, אם עכשיו נצא לרחוב לא נראה את זה. זה צריך חושך מוחלט. אם אדם נמצא ככה בין ארץ לשמיים, במקום שאין תאורה, אין פנסים ברחוב, חושך מוחלט, אדם לפעמים, אם מזדמן לו, זה לא כל לילה זה קורה, יש לפעמים מטאורים באוויר. אז זהו השולחן ערוך אומר פה, מברכים את הברכה הזאת, שכוחו גבורתו מלא עולם. או לפעמים יש כוכב שביט. זה כוכב שהוא נופל מהשמיים כביכול, גם כן בצורה מיוחדת מאוד, זה פחות מצוי. גם זה אומר מרן השולחן ערוך, מברכים את הברכות האלה. אותו דבר גם, השולחן ערוך אומר על רעידת האדמה. רעידת הארץ הוא קורא לזה, מה שבימינו קוראים לזה רעידת אדמה. אדם שמרגיש רעידת אדמה, גם כן מברך, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, שכוחו וגבורתו מלא עולם. דהיינו, פה אנחנו רואים את הכוחו של הקדוש ברוך הוא. אפילו שהרעידת אדמה גרמה נזק, ואנשים פחדו, בכל זאת, זה לא קשור אחד לשני. גם אם הרעידת אדמה גרמה בר מינן לנזק, אין נזק גופני, אין נזק ממוני, בכל זאת, אתה רואה פה את העוצמה של הקדוש ברוך הוא, אתה מברך, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, שכוחו גבורתו מלא עולם. דרך אגב, יש סגולה. היעבץ מביא סגולה לרעידת אדמה. אם קורה חס וחליל לרעידת אדמה, אומר היעבץ, יגידו את הפסוק, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו. יגיד את הפסוק הזה שלוש פעמים, וינצל מרעידת אדמה. כך אומר היעבץ. ככה הוא כותב בשם רשי הקדוש. הוא מצא בכתבים של רשי שככה כתוב. זה בדרך אגב, לגבי סגולה, כשקורה חס ושלום מרעידת אדמה. על כל פנים, הברכה הזאת קבועה. אבל מה? צריך לברך תוך כדי דיבור. כמה זה תוך כדי דיבור? תוך שנייה וחצי. שלוש תיבות, שלום עליך רבי. אדם שמרגיש רעידת אדמה, תוך שלוש שניות, אם הוא יתעשת, שנייה וחצי, זה שיעור של תוך כדי אמירת, שלום עליך רבי, שלוש תיבות, זה לוקח שנייה וחצי, תוך כדי דיבור. אדם שתוך כדי דיבור, מספיק לברך את הברכה הזאת, לברך. אבל אם הוא נבהל מהרעידת אדמה, עד שהוא יתעשת, עד שהוא נרגע, לקח לו יותר משנייה וחצי, הוא איבד את הברכה, לא יברך. לכן זה תנאי בסיסי בברכות הללו שצריך לברך תוך כדי דיבור, דהיינו תוך שנייה וחצי. עכשיו מה שנוגע לענייננו זה לגבי עונת החורף, ברקים ורעמים. אז זה השולחן ערוך כותב פה,
שמברכים את הברכות הללו גם על ברקים ורעמים. דיינו, אדם שרואה ברק, רואה ברק, מברך. איזה ברכה מברך? ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, עושה מעשה בראשית. אדם ששומע רעמים, מברך, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שכוחו וגבורתו מלא עולם. למה? זה מראה את העוצמה של הקדוש ברוך הוא. רעמים, הגמרא אומרת, למה נבואו הרעמים? לפשט הקמומיות שבלב. דיינו, אדם, אבונות, חס ושלום, ככה, יקמו לנו את הלב, אבונות, פשעים, בא הקדוש ברוך הוא, בא, מזעזע אותנו, נותן לנו את הרעמים האלה, לפשט הקמומיות שבלב, ליישר את הלב, שאנחנו נזכרים שהקדוש ברוך הוא בורא כל העולמות, הכל בידו, למה לחטוא, למה לעשות אבונות, הכל, הקדוש ברוך הוא ברא, לכן זה השבח של הקדוש ברוך הוא, לכן על ברקים מברכים עושה מעשה בראשית, ועל רעמים שכוחו וגבורתו מלא עולם. עכשיו, האם לברך את הברכה הזאת בשם ומלכות או לא? אז מי שרואה בספר בן איש חי כתב, לברך את הברכות הללו בלי שם המלכות. ככה גם כף החיים מביא, לברך בלי שם המלכות. אבל מי שרואה בפתח הדביר, היה גאון עולם מהקדמונים, אומר שהוא מכיר את המנהג הזה, לברך בלי שם המלכות. הוא אומר נהגו לברך בלי שם המלכות, אבל הוא טוען, מרן השולחן ערוך, מי שרואה פה בסימן רש כף זין, איך כתב מרן? ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. מפורש בשולחן ערוך לברך עם שם המלכות. אז הוא אומר, למה הציבור נהג לברך בלי שם המלכות? אז הוא מסביר את זה. הוא אומר, כמו שאמרנו, הרי יש תנאי בסיסי, כדי לברך את הברכה, צריך שיהיה תוך כדי דיבור. הוא אומר שיש הרבה עמי ארצות שלא יודעים את ההלכה הזאת. אחרי שתי דקות נזכרים, אומרים, לפני שתי דקות, היה ברקים מרעמים, בוא נברך עכשיו. זה ברכה לבטלה. זה ברכה לבטלה ממש. למה? יש תנאי בסיסי לברך תוך כדי דיבור, תוך שנייה וחצי. אדם שאיבד את הזמן הזה, זה ברכה לבטלה. אז הוא אומר, כיוון שיש עמי ארצות שלא יודעים את ההלכה הזאת, לכן אמרנו לברך בלי שם המלכות. אבל אומר פתח הדביר, היום בימינו, שברוך השם, עם ישראל יודע את ההלכות, יש תלמידי חכמים, ויש אנשים שבאים לשיעורי תורה, ושומעים את ההלכות, אז אין שום בעיה. אתה יכול להורות לציבור, לברך עם שם המלכות, הברכות הללו. לכן הלכה למעשה, עד רבה, הגמרא אומרת, כל ברכה שאין בה שם המלכות, אינה נקראת ברכה. דהיינו, הכוח של השם המלכות, מה שמתפיס עליה השם ברכה, זה השם המלכות. ברכה שאין בה שם ומלכות, היא לא נקראת ברכה. לכן, במצב כזה, בימינו, נהגו כבר לברך בשם ומלכות. בספר נתיבי עם, רבי עמרם ברביע, עליו השלום, הוא כותב, הוא מביא את הבן ישראל וכף החיים, אומר, אני גדלתי בין החכמים בירושלים, וראיתי את כל זקני ירושלים שברכו עם שם ומלכות. כמו שכתב השולחן ערוך, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, עושה מעשה בראשית. זה על ברקים. ועל רעמים, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שכוחו גבורתו מלא עולם. אז ככה המנהג, וככה גם פוסק בספר חזון עובדיה, אומר כמו השולחן ערוך, קיבלנו הוראות מרן, מרן השולחן ערוך כותב, עם שם ומלכות. לכן הלכה למעשה, לברך את הברכות האלה, עם שם ומלכות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. עכשיו רק צריך לשים לב לגבי רעמים, לפעמים יש איזה פיצוצים שנשמעים, איזה ברוד או משהו כזה, על זה אסור לברך. כל מה שאנחנו מברכים על רעמים, זה דווקא רעם אמיתי שמגיע מהשמיים. לפעמים יש איזה פיצוץ של איזה ברוד או משהו כזה, אדם ישים לב, אם הוא מסתפק, לא יברך. הוא מסתפק, האם זה רעמים או ברוד, מפוצצים איזה הר או משהו. אם הוא מסתפק, לא יברך. ספק ברכות להקל. אי אפשר לברך ברכה מספק. רק אם ברור לך במאת האחוזים שזה באמת רעמים, אז יברך את הברכה הזאת שכחו גבורתו מלא עולם. כן, אז על ברק מברכים עושה מעשה בראשית. ועל רעמים שכחו גבורתו מלא עולם. אתה צודק, מהירות האור היא לפני מהירות, היא יותר מהירה ממהירות הכל. אנחנו רואים את הברק עוד לפני שנשמע הרעם. קודם כל רואים את הברק, אחרי זה שומעים את הרעמים. אז דהיינו על הברק, לשנייה הראשונה הוא רואה את הברק, עושה מעשה בראשית. אחר כך מגיע הרם שכוחו גבורתו מלא עולם. זה הכוח של הקדוש ברוך הוא, כוחו גבורתו מלא עולם. האדם ששמע ובירך, למשל ראה ברקים, הוא חשב שזה ברקים, פתאום התבהר לו, הוא רואה דרך החלון איזה ברק, הוא בירך, עושה מעשה בראשית. אחר כך פתאום התבהר לו שאיזה מישהו צילם עם מצלמה. סך הכל זה היה פלש, מצלמה. מוציאה פלש, אדם נמצא בלילה, הוא רואה דרך החלון פלש, חושב שזה ברק, ברך עושה מעשה בראשית, הברכה הזאת ברכה לבטלה, ולכן כשמגיע הברק האמיתי, הוא חייב לחזור ולברך עושה מעשה בראשית.
הוא לא נפטר במה שהוא בירך בטעות על הפלש. זה כלום, זה שום דבר, זה ברכה לבטלה. הוא צריך לעשות תיקון, להגיד חטאתי, אביתי, פשעתי, אמנם בשוגג, שהוא בירך ברכה לבטלה. לכן כשמגיע הברק האמיתי, חייב לברך שוב פעם עושה מעשה בראשית. עם שם המלכות, כן. כי הברכה הראשונה היא כלום, אפס. החיימים תקנו את הברכה הזאת על ברק באמת, לא על פלש של מצלמה. אם הוא בירך על פלש של מצלמה, אז לכן, נכון. לכן אדם צריך להיות במאת האחוזים, אם הוא רואה ככה חורף והכל, רואה ברקים, אז יברך. אם ספק לא, אם זה פלש, לא פלש, לא יברך, ימתין, לא יקרה כלום, ימתין כמה שניות, לפעמים זה מגיע ככה ברצף, כמה ברקים, אז על הברק הראשון, אם הוא מסתפק, אם זה פלש או לא פלש, אולי זה מצלמה, איך אתה יכול לברך מספק? אז תמתין עוד כמה שניות, תראה אם באמת ככה יש ברקים, הסימן שזה ברקים אמיתיים, ואז אתה יכול לברך בשופי. יש לפעמים, בימות הקיץ, מרוב חום מגיע ברקים. אז אומרים הפוסקים, על זה לא לברך. דווקא ברקים שמגיעים עם רעמים, מורידים גשם, אבל סתם ברק שמגיע בימות הקיץ, לא לברך על זה. זה לפעמים מצוי, לא מצוי הרבה, לפעמים זה קורה. הפוסקים אומרים לא לברך על זה, את הברכה הזאת, אלא דווקא ברקים של חורף, ברקים שמגיעים עם רעמים, נותנים גשמים, על אלה מברכים את הברכה הזאת. עכשיו, אם הוא שמע ולא בירך, מחמת כל סיבה שתהיה, אדם ששמע רעמים, לא ראה ברקים ולא בירך, לא בירך, לא ידעת הלכה, נגיד לא ידעת הלכה. אדם ראה ברקים, שומע רעמים, לא יודע כלום, לא בירך. אחר כך בא אליו, זה תמיד חכם, מישהו שיודע הלכות, אמר לו, תשמע, יש פה ברקים רעמים, למה לא בירכת? אמר לו, טוב, אני אמתין לנגלה הבאה, אני אמתין עוד מעט, יהיה עוד ברקים ורעמים. האם יכול לברך בפעם השנייה או לא? התשובה היא שיכול לברך על הפעם השנייה. לא נגיד בגלל שראית, שמעת, ולא בירכת, לכאורה יש לך בעיה, לא בירכת, אתה לא יכול לברך שוב, לא. זה לא דומה לברכת שהחיינו. לא דומה לברכת שהחיינו. למשל, בשהחיינו יש לנו הלכה. לא, לא, לא. עוד מעט נגיע כמה הגבולות באמת. כבודו צודק. כמה, מה הגבול? כל רגע, כל שעה, עוד מעט נגיע לזה. אבל אני עכשיו מדבר במקרה, אדם לא יודע את ההלכות. הוא שמע רעמים וראה ברקים ולא בירך. אומר לו איזה תמיד חכם, תשמע, צריך לברך. למשל, בברכת שהחיינו במצב כזה, לא מברך. מה למשל? מה הדוגמה בשהחיינו? ידוע, יש לנו ברכת שהחיינו על פרי חדש. עכשיו אדם בקיץ מגיע לשוק ענבים חדשים, אדם קונה את זה, מביא את זה לביתו, מברך על הענבים שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. זה ידוע. מה הדין? אדם קנה ענבים חדשים, אכל אותם בירך בורא פרי העץ, שכח לברך שהחיינו. למחרת עוד פעם הוא בא, אוכל ענבים. האם הוא יברך שהחיינו או לא? מה התשובה? לא מברך שהחיינו. למה? כי ברכת שהחיינו, כיוון שהברכה היא על השמחה, אז השמחה מתי הייתה? באכילה הראשונית. מתי בן אדם שמח על הענבים? אי אפשר כל הקיץ לברך כל יום על הענבים שהחיינו. פעם אחת ראשונה אתה שמח, אז תברך. פספסת את הברכה, זה בעיה שלך. אתה לא יכול לברך למחרת עוד פעם על הענבים ברכת שהחיינו. אבל מה? זה בגלל שם הברכה היא על השמחה. לכן, השמחה הייתה באכילה הראשונה. כשאתה בא למחרת ואתה כבר אוכל ענבים, זה כבר הרגל נעשה טבע, אתה לא כל כך שמח. לכן בפעם השנייה לא מברכים ברכת שהחיינו על הענבים. אבל פה בברקים, אפילו אם הוא לא ברך על הברק הראשון, פה בברקים ורעמים כן יברך. למה? הברכה על ההתפעלות ממעשיו של הבורא. לכן, כיוון שראית ברק, שמעת רם ולא ברכת בפעם הראשונה, בפעם השנייה אתה כן צריך לברך. פעם הראשונה לא ברך. אז בפעם השנייה צריך לברך ברכת ברקים ורעמים. עכשיו, דנים הפוסקים, מה הדין לגבי ברכת הברקים? אמרנו, באדם שרואה ברק, צריך לברך, עושה מעשה בראשית. שאני אומר, רואה ברק, מה הכוונה רואה ברק? האם צריך שדווקא הוא יהיה תחת כיפת השמיים, הבן אדם? הבן אדם הולך ברחוב, צועד, מטייל ברחוב, ורואה ככה את השמיים. נקראים כאילו לשתיים, מי שראה את זה בשמיים, זה מאוד מאוד יפה. זה ממש מחזה מרהיב לראות את זה, את הברק, בשמיים. זה ככה, זה כמו איזה טיל בשמיים, קורא את השמיים לשתיים, חץ כזה, ברק. האם דווקא במצב כזה צריך לברך ברכת הברקים? או אדם יושב פה, רואה דרך החלון אור של ברק, גם בזה יברך או לא? אומרים הפוסקים, גם במצב כזה, שהוא נמצא בבית, ורואה ברק דרך החלון, גם בזה אפשר לברך ברכת הברקים. דיינו, לא צריך דווקא מצב שהוא נמצא תחת כיפת השמיים, ורואה את זה ככה כשהוא חשוף לשמיים. לא, גם כשהוא יושב פה,
ורואה הבזק של ברק דרך החלון, גם במצב כזה מסכימים הפוסקים שגם אפשר לברך לברכת הברקים. זה לא דומה לברכת החמה. מי שזוכר, פעם ב-28 שנה, לפני כמה שנים זה היה בערב פסח, פעם ב-28 שנה יש ברכת החמה, קמנו בנץ, כולם, כל עם ישראל, מי שזוכר, לפני כמה שנים זה היה, כל 28 שנה המחזור של החמה, מה זה? כן, נראה לי. לפני כמה שנים. אז זה פעם ב-28 שנה. שם באמת חייבים לראות את השמש כדי לברך. שם חייבים לראות. למה? שם כתוב מפורש, שהרואה, אתה צריך לראות את המקום שהשמש הייתה בששת ימי בראשית, פעם ב-28 שנה היא מגיעה למקום ששם היא נוצרה בששת ימי בראשית. שם אתה חייב לראות. אבל פה בברקים, מספיק שאתה רואה את ההבזק של האור דרך החלון, זה כבר מספיק. בציץ אליעזר כותב, הנה אומר ראיה, כתוב שם במרן בלקמן, פה כותב, מי שיושב בבית הכיסא וראה ברקים, שמע רעמים, אם תוך כדי דיבור יכול לצאת, מיד יברך. מה זה בית הכיסא? זה מקום מקורה. זה לא מקום שהוא חשוף לשמיים. בכל זאת, סימן שגם דרך, הבזק דרך חלון, דרך חלון בבית הכיסא, אדם רואה את הברקים, גם אפשר לברך. על כל פנים, יצא החוצה לברך. כן, יצא החוצה. על כל פנים, אתה רואה את הראיה בעיקרון שאפשר לברך, למרות שזה מקום מקורה, לא צריך דווקא להיות תחת כיפת השמיים. לא, אם הוא לא יכול לצאת, לא. הוא יישאר ולא יברך. אחר כך הוא יצא יברך. וזה, לכן מרן אומר, רק אם תוך כדי דיבור יכול לצאת, ודאי. אם לא, זה אחרי כדי דיבור. על כל פנים, גם פה לא כתוב לשון הרואה. לא כתוב הרואה. כתוב על ברקים ורעמים מברך. על כל פנים, אז יוצא הלכה למעשה, לא צריך לברך את ברכת הברקים, דווקא כשאתה נמצא למטה ברחוב, אלא גם אם אתה רואה דרך החלון את ההבזק של האור, גם כן בזה אפשר לברך ברכת הברקים. מה הדין אדם ששומע דרך טלפון ברכת את הרעמים? דהיינו, למשל דוגמה, נתפוס דוגמה, אני עכשיו נמצא פה בירושלים. פה המזג אוויר קיצי. אין עכשיו לא ברקים ולא רעמים. אני מדבר עם חבר שלי שנמצא בחיפה. בטלפון. הוא עכשיו אומר לי, באמצע שאני משוחח איתו בטלפון, אומר, תשמע, החבר מחיפה אומר לי בטלפון, יש עכשיו אצלנו רעמים, אתה שומע? הנה, תשמע. ואני שומע רעמים דרך הטלפון. האם אני יכול לברך כרגע בריקת הרעמים שכוחו גבורתו מלא עולם או לא? התשובה היא, אני לא יכול לברך את הברכה הזו. למה? כל הרעיון של הברכה, שאדם מזדעזע. כוחו גבורתו מלא עולם. מתי אדם מזדעזע? שהוא שומע את זה פה חי, טבעי. שומע את זה טבעי פה, תחת השמיים או בבית, לא משנה איפה, אבל הוא נמצא במקום, אז זה באמת מזעזע אותו, זה כמו טיל ככה, קורא את כוחו גבורתו של הקדוש ברוך הוא. אבל ברגע שאתה שומע את זה רק דרך טלפון, מה אתה שומע? אתה שומע כמה טקטוקים באלמה, כמה שזה יישמע שמה בחיפה הרציני, אבל אני דרך הטלפון, איך שומע את זה? שומע את זה כמה דפיקות חלשות כאלה, כמה טקטוקים. לכן במצב כזה, אי אפשר לברך את הברכה של ברכת הרעמים. לכן, כי למה? כי פה לא ניכרת, זה לא כוחו גבורתו. כוחו גבורתו זה דווקא אתה שומע את זה פה במקום. לכן במצב כזה אי אפשר לברך את הברכה הזו. מה הדין אדם שלומד תורה באמצע לימוד תורה? האם יברך את הברכה הזאת או לא? אדם עכשיו יושב ולומד בבית שלו ובאיזה בית מדרש, פותח גמרא, פותח משניות, פותח תהילים, זוהר, באמצע ללמוד תורה. האם יברך את הברכה הזאת או לא? אז אומרים הפוסקים שצריך להפסיק באמצע לימוד תורה כדי לברך. למה? המגן אברהם כותב שאפילו באמצע קריאת שמה מברכים את הברכה הזאת. ככה הלכה גם. באמצע קריאת שמה. למרות שלא מפסיקים לשום דבר, בכל זאת, לגבי ברכת הרעמים, אומר המגן אברהם שיברך. אפילו באמצע הפרק, לא צריך בין פרשה לפרשה. גם באמצע הפרק, אדם שרואה ברקים, שומע רעמים, יברך. למה? מי ערב לך שאחרי קריאת שמע יישארו הברקים והרעמים, וכי יש לנו רוח הקודש להגיד, תחכה, תמתין אחרי התפילה, רק אז תברך. אנחנו לא יודעים, אין לנו רוח הקודש להגיד אם יהיה או לא יהיה. אולי זה הברק האחרון להיום, אולי זה הרעם האחרון להיום. לכן במצב כזה אומר המגן אברהם, גם באמצע התפילה, לברך את ברכת הרעמים. הוא אומר, אפילו בזמנו היו מפסיקים להשיב מפני הכבוד, לשאול מפני היראה, אם אדם מכובד מגיע, אתה מפחד ממנו, אומר לך שלום, מעיקר הדין היה מותר בזמנו לענות לו שלום. הוא אדם מכובד להקדים לו שלום. לכן, הוא אומר, אם בשביל כבוד בני אדם היו מפסיקים באמצע קריאת שמע, אז כל שכן בשביל כבודו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, באים לשבח אותו ככל גבורתו מלא עולם. לכן במצב כזה אפשר לברך אפילו באמצע קריאת שמע. אז
באים הפוסקים ואומרים, הוא הדין לגבי אמצע לימוד תורה. אדם יושב ולומד, באמצע לימוד תורה, הגיע ברק, יברך שעושה מעשה בראשית. הגיע רם, יברך שכוחו וגבורתו מלא עולם. אם בשביל פרנסה, בשביל ממון, אדם מפסיק באמצע הלימוד, אז כל שכן, בשביל צורך, לשבח את הקדוש ברוך הוא. כך היה גם מעשה עם מרן רבנו עובדיה יוסף. פעם אחת באמצע השיעור, היה ברקים ורעמים, הוא הפסיק, אמר מה זה ברקים ורעמים, מיד בירך, תוך כדי דיבור, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שכוחו וגבורתו מלא עולם. באמצע שיעור תורה של רבים, אתה רואה מפה שאין שום בעיה לברך. ככה גם כל הפוסקים הסכימו פה אחד. כל התורה ניתנה לנו בשביל מה? בשביל לקיים את המצוות. למה לומדים תורה? חוץ מעצם הלימוד שזה מצווה, יש גם תכלית ללמוד על מנת לקיים את התורה. אז אותה תורה שאתה לומד אותה, בהלכה כתוב, לברך ברכת הרעמים. לכן גם באמצע לימוד תורה מברכים את ברכת הרעמים. זה לא דומה למה שכתב השולחן ערוך ויורה דעה, סימן רש ממבב, שלא אומרים אסותא בבית המדרש. מה זה אסותא? אדם שמתעטש, אומרים לו, בדרך הנימוס, אומרים לו לבריאות. זה נקרא אסותא בארמית, אסותא, כוונה לבריאות. אדם מתעטש, אומרים לו לבריאות. אומר השולחן ערוך ויורה דעה, בסימן רש ממבב, שבבית המדרש, באמצע הלימוד, לא אומרים לבריאות. למה? אומר, זה ביטול בית המדרש, דיינו ביטול תורה. שמה, אז אם ככה, תשאל, למה אני אומר עכשיו של ברקים ורעמים כן לברך? אלא החילוק הוא פשוט. שמה, למה אתה אומר אסותא? למה אתה אומר לבריאות? בשביל נימוס בעלמה, זה לא ברכה. להגיד לבריאות, לבן אדם שיתעטש, זה רק נימוס. בשביל נימוס, אל תפסיק באמצע הלימוד. אבל פה, ברכת הרעמים, ברכת הברקים, זה לא רק נימוס. זה חיוב שחכמים אמרו לנו, אתה חייב לברך ברכה, זה ברכה. כוח של ברכה זה כוח עצום. לכן אל תשווה בין לבריאות לבין ברכה. לכן בשביל הבריאות ודאי לא מפסיקים באמצע הלימוד. אבל בשביל ברכת הברקים ורעמים, כן מפסיקים אפילו באמצע הלימוד. מקמה, יש לנו משנה, משנה באבות אומרת, רבי שמעון אומר, המהלך בדרך ומפסיק ממשנתו ואומר מה נאה אילן זה, הרי זה מתחייב בנפשו. מסביר רבנו עובדיה מברטנורה, אדם הולך באמצע הדרך, גורס משניות, הוא רואה איזה אילן יפה. כתוב בשולחן ערוך, מי שרואה אילנות יפים ביותר, משהו יוצא דופן, כתוב מבייך שככה לא בעולמו. ראינו איזה בריאה יפה הקדוש ברוך הוא ברא. אז האדם הזה עכשיו הולך באמצע הדרך, ממלמל משניות, ממלמל תהילים, ורואה איזה אילן יפה. ואומר, כמה עיני אילן זה? אומר הברטנורה, וגם ברך שככה לא בעולמו, על זה רבי שמעון אומר במשנה באבות, הרי זה מתחייב בנפשו. אז אם ככה, יש פה שאלה, איך אמרתי עכשיו שבאמצע הלימוד מברכים ברכת ברקים, ברכת רעמים? הנה, אפילו בשביל ברכה, אתה אומר, הרי זה מתחייב בנפשו. אז איך אני אומר, לא, שכן לברך באמצע הלימוד? הנה, הוא מפורש, רבי שמעון אומר במשנה, הרי מי שהולך בדרך ואמר כמה נאי אילן זה, ומסביר רבנו עובדיה ברטנורה שגם בירך שככה לא בעולמו, דיינו ברכה, הרי זה מתחייב בנפשו. אז אתה רואה שלא מפסיקים באמצע הלימוד אפילו בשביל ברכה. מתרץ בספר חוק משה, אומר זה לא קושיה. שמה, למה זה מתחייב בנפשו? בגלל ההקדמה שהוא הקדים. מה הבן אדם הזה עשה? הוא הולך בדרך, אומר תהילים, אומר משניות, רואה אילן, אומר כמה נאה אילן זה. אומר פה ארבע תיבות, כמה נאה אילן זה. למה אתה עושה הקדמות? למה אתה לא מברך מיד? תגיד, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שככה לא בעולמו. מי ביקש ממך לעשות הקדמות? כמה נאה אילן זה? לכן על זה אתה נדבע. זאת אומרת, התביעה של רבי שמעון, הרי זה מתחייב בנפשו, זה לא על עצם הברכה. ודאי שברכה צריך לברך גם באמצע הלימוד. גם באמצע לימוד תורה מברכים את הברכות הללו. רק שם רבי שמעון אומר, מתחייב בנפשו על מה? מי ביקש ממך לעשות הקדמות? למה אמרת כמה נאה אילן זה? ואז ברכת, תברך מיד ותחזור ללימוד. מי ביקש ממך לעשות הקדמות? כמה נאה אילן זה? זה התביעה עליו. לכן הרי זה מתחייב בנפשו. על כל פנים, באמצע לימוד תורה, אז אפשר לברך את הברכה הזאת. מסופר, היה גאון הרב שח עליו השלום, פעם אחת הוא נסע ברכב שלו, אז בזמנו היו מתפעלים מאוד מגדל שלום בתל אביב, כל בו שלום. הוא לפני 40-50 שנה שזה הוקם, זה היה הבניין הכי גדול במדינת ישראל. היום כבר יש בניינים יותר גדולים, כבר לא מתפעלים מזה שם. אבל בזמנו, כל בו שלום, מגדל שלום, זה היה 30 קומות כמדומני, משהו כזה, וכולם היו באים לראות, נפלאות הבורא, הבניין הכי גדול במדינת ישראל. כולם באו, התלהבו. יום אחד נסע הרב שח ברכב, לוקח אותו הנהג, אומר לו, כבוד הרב, זה היה זטרי, הבניין הזה. כולם באו לראות, אומר לו, כבוד הרב, פה יש נפלאות הבריאה. פה תסתכל מהחלון, תראה איזה יופי. הרב שח היה עם ספר, מה הוא עושה? כל היושב ולומד, לא פסיק פה מורה מגרסה. יושב ולומד עם ספר במכונית,
אמר לו, לא, אני לא... אמר לו, כבוד הרב, שנייה אחת, רק תציץ, תהיה בן אדם, תסתכל, איזה יופי. נפלאות הבורא, כל בו שלום, 30 קומות. הרב שחר אמר, לא, אני מסרב. אמר לו, הנהג, למה? מה הבעיה שלך באמצע, בכמה שניות להסתכל, תתלהב? מה הבעיה? אמר לו, הרב, חוץ ממה שכתוב, הוא הביא לו את המשנה הזאת, שמפסיק באמצע לימודו, הרי זה מתחייב בנפשו. חוץ מהעניין הזה, יש לי עוד סיבה. אומר לו, מה אתה רוצה שאני, בשביל מה אתה רוצה שאני אראה את זה? נפלאות הבורא? אומר, אצלי נפלאות הבורא, מה זה? זה הלימוד תורה. אומר, נפלאות הבורא הכי גדולות ביקום, זה הלימוד התורה הקדושה. אני פה עכשיו מתפלפל, רשב"א, רמב"ם, גמרות, תוספותים, הכל. אומר, זה נפלאות, פה, נפלאות הבורא הכי גדולים שיש פה. אז מה אני צריך להסתכל על בניינים שבשר ואדם בנה? זה נפלאות הבורא האמיתי. לכן סירבתי להסתכל, משתי סיבות. גם באמצע הלימוד, וגם יש לי נפלאות הבורא פה בספרים. מה אני צריך להסתכל על בניינים, גורדי שחקים? זה כלום, לעומת התורה הקדושה. דהיינו, מי שתואם טעמה של תורה, את המתיקות של התורה, לא יכול לעזוב אותה אפילו לרגע. זה העניין הזה של הסבקת הרעמים, כמו שסיכמנו. אדם צריך לברך את הברכה הזאת, לגבי מה שכבודו שאל, עד כמה מברכים. אז באמת, כתוב בהלכה מפורש, אי אפשר לברך כל רגע. אי אפשר, כמובן, כל ברק וכל רם לברך, ודאי שזה לא לעניין, כל רגע לברך. אז לכן חכמים באמת נתנו לזה שיעור. מה השיעור? אם התפזרו העננים, דהיינו, אני עכשיו נגיד בתשע בבוקר, בירכתי, היה ברקים רעמים. זהו, על סמך הברכה הזאת, יש עכשיו בתשע וחצי, בעשר, ברקים רעמים, אני לא יכול לברך. אני, כל הברקים והרעמים שאני שומע ורואה, אני נסמך על הברכה הראשונה שבירכתי בשעה תשע בבוקר. אבל כל זה כשהיה רצף של ברקים ורעמים ועננים. אבל אם התפזרו העננים, דהיינו, נגיד פתאום בשעה 11, השמיים מזדקחו לגמרי, אין עננים, אין ברקים, אין רעמים, אין כלום. השמש יצאה, וזהו, יום חדש כאילו הגיע. השמש זרחה בשעה 11. אחר כך בשעה 12, עוד פעם הגיע גל של ברקים ורעמים, כתוב בהלכה מפורש שבמצב כזה חוזרים ומברכים את ברכת הברקים ורעמים. דהיינו, אפילו באותו יום, מספיק שהשמיים נתהרו, הזדקחו, יש שמש זורחת, מצב כזה אתה יכול לשוב ולברך את ברכת הברקים ורעמים. אז זה המודד. דהיינו, אם יש רצף, אי אפשר לברך. אבל אם יש הפסקה, השמיים נתהרו לגמרי, והגיע עוד נגלה של ברקים ורעמים, אני יכול לברך. אבל יש מצב, אפילו שיש רצף, אני יכול לברך עוד פעם. מתי זה? כשהגיע יום חדש. דהיינו, אם אני בירכתי עכשיו ב-11 בלילה, ברקים ורעמים היו ב-11 בלילה, בירכתי על הברקים ורעמים. עכשיו, הוא עובד במשמרת לילה, עיר כל הלילה. הוא ב-11 בלילה בירך, הוא רואה עוד פעם, אחרי עמוד השחר, הוא רואה עוד פעם ברקים ורעמים. ואפילו שהיה רצף, כל הלילה ברקים ורעמים, הגיע עמוד השחר, צריך לשוב ולברך על הברקים ורעמים. דהיינו, כל מה שאמרנו, שאם השמיים נתהרו, כבר לא מברך, זה באותו יום. אותו יום, השמיים נתהרו, הגיע עוד פעם נגלה חדשה, תברך. אבל אם היה רצף, אל תברך. אבל מתי, אפילו אם יש רצף, כן תברך, אם הגיע יום חדש. יום חדש, הוא מביא לך עכשיו סיפור חדש, נגלה חדשה, אפילו אם זה היה ברצף, כל הלילה, אפילו בן אדם היה ער. אם היה יושן, פשיטה. אם בן אדם היה, נגיד, ישן ב-12 בלילה, הלך, בירך ב-12 בלילה, ישן, קם ב-6 בבוקר ורואה ברקים ורעמים, זה ודאי. אני אומר, אפילו יותר. אפילו בן אדם עשה משמרת לילה, לא ישן כל הלילה. ולא רצף של ברקים ורעמים. בירך ב-12 בלילה, מגיע עכשיו 4 בבוקר, 5, כשהגיע עמוד השחר, יכול לחזור ולברך את הברכות הללו. זה העניין הזה, זה המודד, זה הגבולות של הברכה הזאת של ברכת הברקים ורעמים. עכשיו, פרשת השבוע קראנו, נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו. את האלוקים התהלך נוח. אומר רבי לוי יצחק מברדיש, הובלה בשלום, אומר, יש סוגים של צדיקים, יש צדיק שהוא טוב לשמיים וטוב לבריות. דהיינו, יש צדיק שמסתגר עם עצמו, ויש צדיק שהוא גם טוב לשמיים וטוב לבריות. יש כאלה דואגים רק לעצמם. הוא יושב ולומד, מתענג על התורה הקדושה, ולא אכפת לו מאחרים. אומרים לו, בוא, תזכה את הרבים. לא, לא מעוין. תן לי להתעלות, תן לי להתעלות. בסדר, נכון, תתעלה, אבל תשפיע גם על אחרים. זה הסוג השני, הסוג היותר מובחר, זה גם לומד וגם מלמד. דהיינו, טוב לו ומטיב גם לאחרים. אז אומר רבי יצחק מברדיצ'ו, זה הכוונה של הפסוק. נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו, את האלוקים התהלך נוח. התביעה על נוח כביכול הייתה שהוא היה רק עם הוא והאלוקים. בוא, תחזיר טעם בתשובה. לא, את האלוקים התהלך נוח. הקדוש ברוך הוא אומר לו, עוד מעט אני מחריב את העולם, מבול. תדבר איתם. הוא לא מבין מעצמו שהוא צריך לדבר עם עם ישראל, להגיד להם לחזור בתשובה.
אצל אברהם אבינו בדיוק הפוך. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני הופך את סדום ועמורה, מיד כתוב מפורש בפסוק, זעקה סדום ועמורה כי רבה, מיד אברהם אבינו אומר, ואברהם עומד לפני השם, בא, מתחנה לפני הקדוש ברוך הוא, דואג לעם. זה ההבדל בין צדיק שהוא צדיק רק לעצמו, לבין צדיק שהוא גם עושה עם אחרים, מקרב אותם לתורה. אומרים בעלי המוסר, יש צדיק בתנור ויש צדיק בפרווה. מה ההבדל? אדם חורף, קר בחורף. יש אדם, קר לו, מה הוא עושה? הולך לחנות של מעילים, אומר לו, תביא לי את המעיל הכי טוב. תביא לי איזה פרווה, ככה, עבה, פרווה טובה, א', א', תן לי להתחמם. מגיע בחורף, יושב שם עם כולם, הוא יש לו פרווה סוג א', א', מצוין, חם לו. בסדר גמור, אבל יש אחד יותר מוצלח ממנו. צדיק בתנור, דהיינו, קר לו, הוא לא הולך קונה פרווה, הוא קונה תנור. שם תנור ככה עם כולם, יושב עם כולם, מצוין, לא רק הוא מתחמם, כולם מתחממים מהאש של התנור. הראשון רק חימם את עצמו בפרווה. השני, כאן התנור, אומרים רבותינו, אל תהיה צדיק בתנור, אל תדאג רק לעצמך. אל תהיה צדיק בפרווה, תהיה צדיק בתנור, תדאג לכולם. זה העניין הזה של נוח. אבל אברהם אבינו כנגד זה, היה גם לעצמו וגם מוסר את עצמו לאחרים. לכן גם אומרים בתפילת 18, אם נתבונן, שם לא כתוב מלכות. כל במגן אברהם, בברכה הראשונה, בתפילת 18, לא כתוב מלך העולם. כל הברכות כולם, כתוב מלך. רק בתפילת 18, במגן אברהם, אין מלך. והגמרא אומרת, כל ברכה שאין בה שם ומלכות, אינה נקראת ברכה. זה לא שם של ברכה. השואלים התוספות, אם ככה, איפה המלכות בברכת מגן אברהם? אין מלכות. ברוך אתה השם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אל הגדול, הגיבור והנורא. לא כתוב מלכות. והגמרא אומרת, כל ברכה שאין בה שם ומלכות, אינה ברכה. מתרצים התוספות, כיוון שהזכרנו אלוקי אברהם, זה המלכות הכי גדולה. למה? מי פרסם את מלכותו של השם יתברך בעולם? אברהם אבינו. אז ברגע שאתה אומר אלוקי אברהם, אין לך מלכות גדולה מזו. דהיינו, שהזכרנו את אברהם אבינו עליו השלום, הוא ימליך את הקדוש ברוך הוא. היו באים אליו אנשים, לאוהל, אורחים, גויים, אוכלים, או נותן להם בשר, עופות, דגים. אומרים לו, תודה רבה, תודה רבה. אמר, אל תגידו תודה רבה. לא אני בעל הבית. מי בעל הבית? אומר לו, הקדוש ברוך הוא, תגידו תודה רבה לבורא העולמים, לריבונו של עולם. הוא ייצר את הכל. הוא נתן את החיטה, את השעורה, את כל מה שצומח באדמה, עצים, פירות, ירקות. הקדוש ברוך הוא, זדן ומפרנס לכל. לכן אל תגידו תודה לי, תגידו תודה לבורא עולם. הוא פרסם את אלוהותו של הקדוש ברוך הוא בכל העולם. לכן זה היה אברהם אבינו. אותו דבר, רבנו עובדיה יוסף, מי שהכיר, כולם הכירו, מה זה מי שהכיר? כל העולם הכיר אותו, ידע שהוא לא רק דאג לעצמו, דאג גם לאחרים. דאג לאחרים, כמה שהיה משקיע בלימוד התורה, היה המתמיד של הדור, כן? התמדה כזאת נוראה, בכל זאת, כשיש זיכוי הרבים, בצער הרב סוגר את הספר, הולך מעיר לעיר, מכפר לכפר, מסוקים, הליקופטרים, מסעות, כל העולם, למה? להחזיר עוד אנשים בתשובה. דהיינו, לא רק צדיק לעצמו, צדיק גם לאחרים. היה הנשיא, להבדיל, בין התומה לתארה, שמעון פרס, היה מתפלל כמה שנים עם מרן הרב עובדיה ביום הכיפורים. וידוע, הרב עובדיה בכיפור, שהיה מגיע לוידוי הגדול של רבנו נוסים, היה בוכה בדמעות שליש, ממש מתייפח בדמעות. מי שראה את זה, ממש, לא היה אפשר להישאר אדיש לראות דבר כזה. גדול הדור מתייפח בדמעות. אז בא אליו פעם פרס במוצאי כיפור, אמרו לו, כבוד הרב, יש לי שאלה לשאול אותך. אתה צדיק, קדוש, אתה לא עושה עבירות, לא כלום, מה אתה כל כך מתייפח? אין לך עבירות. אנחנו אנשים שנמצאים ברחוב, עושים עבירות, אולי אנחנו מתאים לנו לבכות, אנחנו שעושים עבירות לא בוכים. ואתה קדוש וטהור, ספון באוהלה של תורה ובוכה, בוכה בדמעות שליש. איך זה? תסביר לי, כבוד הרב. אומר לו, הרב, בוא תשב, אני אסביר לך. אצלנו יש כלל ביהדות שאומר, כל ישראל ערבים זה לזה. דהיינו, אדם מערב לחברו. אי אפשר להגיד, שלום עלייך נפשי ולהפקיר את העולם. לא, אתה צריך גם לדאוג לאחרים. אם אדם עושה עוון, זה פוגע גם בנו. אדם שבקצה העולם, בקצה הארץ, לא שומר תורה ומצוות, זה פוגע בכל היהודים. כל ישראל ערבים זה לזה. אומר לכן אני בוכה. שאני אומר, ככה אמר לו הרב בזה לשון, אמר לו, אני אומר, גנבנו, גזלנו, וכי אני פעם גנבתי, וכי אני פעם גזלתי, חס ושלום. אלא מה, הקדוש ברוך הוא חנן אותי בכוחות לזכות את הרבים. אולי אני יכול לעשות עוד זיכוי הרבים, אולי כמה שאני מתאמץ, אולי זה לא מספיק, אולי אני צריך עוד לנסוע, עוד מקומות, לפתוח להם עוד מקוואות טהרה, עוד ילדים לרשום לבתי ספר תורניים,
לפתוח עוד תלמודי תורה, לפתוח עוד ישיבות, עוד סמינרים לבנות. על זה אני בוכה. זה הכוונה. אולי הייתי יכול לחסוך מעם ישראל עוד גנבים, עוד פושעים. לכן אומר, לכן אני בוכה ובוכה ובוכה. דהיינו, העניין הזה של כל ישראל ערבים זה לזה. ניצול הזמן אצלו היה מעל ומעבר. ניצול הזמן ידוע. מור אבי אומר שבאחד הפעמים, הוא מספר שבאחד הפעמים שהוא היה הרב המקדים, הידוע היה הרב המקדים, אחר כך מרן הרב עובד היה מגיע למסור את השיעור. אז הוא מספר שבאחד הפעמים שהוא היה הרב המקדים, הוא היה צריך להתייעץ איתו באיזה עניין, עלה אליו לבית, בשנים האחרונות הוא מסר את השיעור למטה בבית הכנסת, מתחת הבית. הוא אומר שהוא עלה אליו במעלית, כמה שניות אחרי השיעור, כבר ראה אותו עם החולצה, בתוך הספרים, רחון, עם העת והדף והספרים, ככה הרימה של ספרים עליו. דהיינו, אנשים בלוויינים עוד לא הדליקו את האור בלוויין. ממש כמה שניות אחרי השיעור, הרב עובדיה כבר יושב עם החולצה, כבר פשט את הגלימה, עם הספרים, רחון ככה, בתנוחה הנצחית שלו, שקוע בתוך הספרים, עם העת והדף, שקוע בספרים. היה צריך לנער אותו כדי שהוא ישים לב שבכלל מישהו הגיע. דהיינו, אתה רואה מפה מה זה שקיעות בלימוד התורה. אבל מה, כשיש זיכוי הרבים, סוגר את הספר והולך. אמר למישהו, נולד לו בן, רצה שמרן יבוא ויהיה סנדק. זכות גדולה, שצדיק יהיה סנדק, זכות גדולה. הוא הלך לרב עובדיה, אמר לו, כבוד הרב, נולד לי בן, שעה טובה ומוצלחת, אני רוצה שכבודו יהיה סנדק. זה היה כבר בסוף ימיו. אמר לו, הרב, תשמע, אני זקן, קשה לי לצאת. ומה עשה הבן אדם הזה? אמר לו, כבוד הרב, אני דיברתי עם אשתי, החלטנו, אם הרב יבוא אלינו להיות סנדק, זה מאוד יחזק אותנו. אם לא תבוא, אם כבודו לא יבוא להיות סנדק, אנחנו מעבירים את הילדים שלנו מתלמוד תורה לבית ספר ממלכתי דתי. ככה, כביכול איים על הרב. איום. באותו רגע, הוא אומר, באותו רגע הרב מוציא את היומן, כן. איזה יום? איזה שעה? שעה אחת בצהריים? בסדר גמור. הנה, אני כותב פה, אני מגיע. דהיינו, באיזה נשק הוא השתמש, זה האבי הבן הזה, הוא ידע מה מאיים על הרב, העניין הזה של תלמודי תורה. איים כביכול איום, הנה, וזה עבד. הרב עובד מיד התפשר, אמר לו, אני מגיע. תראה מה זה הכוח הזה של אהבת ישראל, הכוח של זיכוי הרבים. אבל מה, היה מצטער גם בצערו של השני. ראו אצלו את הרגש, היה אחד, כומר בצרפת, בן 80, כבר הרגיש שכבר עוד מעט הוא הולך לבית עולמו. הוא פנה, הכומר הזה, מראשי הכמורה בפריז, פנה לרב הראשי לצרפת. היה הרב סיטרוק עליו השלום, נפטר לו לפני, עליו השלום, כן? נפטר כבר. הוא פנה אליו הכומר הזה, אמר לו, אני רוצה לדבר עם כבודו בארבע עיניים. מה? הוא סיפר לו. הוא אומר, אני כומר כבר 80 שנה, ואני את חטאי, אני מזכיר היום, מה זה חטאי? במחאות. אני מודה ומתוודה, אני יהודי. וקשה לי מאוד, אני מרגיש רקנות, אני מרגיש שהכל שקר. מה אני עושה לעילוי נשמת? אין לי כוחות נפש עכשיו להצהיר ליד כולם, ליד כל החסידים שלי, שאני יהודי. זה אני לא מסוגל. אבל אני רוצה לעשות משהו לעילוי נשמתי. איזה דבר אני יכול לעשות לעילוי נשמתי? אחרי 120. הוא בוכה. הרב סיטרוק אמרנו, תשמע, זו שאלה מאוד קשה. אני עוד מעט טס לארץ ישראל, אני אכנס למרן, הרב עובדיה יוסף, אני אשאל אותו את השאלה הזאת. אומר הרב סיטרוק, נכנסתי למרן, שטחתי בפניו את הבעיה, אמרתי לו, תשמע, כבוד הרב, יש פה איזה כומר, בן 80, דואג לעולם הבא שלו, מה עושים לעילוי נשמת? הרב עונה לו בקור רוח, אומר לו, הרב, אין בעיה, שיביא 10 יהודים להלוויה שלו, כשהוא ייפטר, מעכשיו כבר שיארגן את זה, יביא 10 יהודים, בשקט, בלי לשים לב שהנוצרים, שהנוצרים לא ירגישו, וגם לא ליד הצלבים, בכל הצלבים שיש להם שם בבית, ילכו בצד, יגידו קדיש לעילוי נשמתו. בשעת ההלוויה, ואחר כך במשך שנה גם יעשו ללמוד, ככה ענה לו הרב. אמרנו, בסדר, כבוד הרב. והרב סיטרוק ככה בא לצאת מהחדר, פתאום הוא רואה את מרן מתייפח בבכי. הוא לא הבין מה קורה פה. הרב ענה לו בקור רוח את התשובה, פתאום הרב מתייפח בבכי. אמרנו, כבוד הרב, מה קרה? למה כבודו בוכה? ואז הרב מתייפח בקושי ענה לו, אומר. אומר, בתוך בכי ענה לו, אומר, אני כואב לי על הנשמה הזאת, מסכן, 80 שנה, כן, גילה שהוא יהודי. אומר לו הרב, אני מתייפח על הנשמה הזאת, מסכן, 80 שנה, נוצרי, מי יודע מה מחכה לו בגיהנום, נשמה שטועה, תינוק שנשבע. בכה, בכה, אומר, אני הייתי צריך להרגיע את הרב. דהיינו, אתה רואה מפה, מה זה העניין הזה, כמה היה מצטער בצערו של השני, כמה היה אכפת לו מכל יהודי. יהודי שהוא לא הכיר אותו, לא שמע ממנו מעולם, נמצא בקצה העולם בצרפת, בפריז, הרב עובדיה בא יושב פה בירושלים ובוכה עליו. סיפר הגאון רבי דוד יוסף, סיפור מזעזע. היה על הרב עובדיה חבר טוב, הגאון רבי ברוך בן חיים, מאמריקה. הוא הרב של הקהילה החלבית, נפטר כבר. הוא אומר שהוא היה חבר הכי טוב של מרן.
גדלו ביחד כבר שנים, מפורת יוסף. לפני 20 שנה, רבי ברוך בן חיים קיבל התקף לב, היה מאושפז בבית חולים בניו יורק שם. אמרו החסידים שלו שם, הגבירים של הקהילה של החלבי, אמרו, אנחנו לא נפקיר אותו סתם בבית חולים רגיל. התייעצו עם איזה עסקן רפואי, שמי, איזה פרופסור מתאים, ככה שיהיה בינלאומי, מספר אחד, שמטפל בלב, שיטפל ברב. התייעצו עם איזה עסקן שם, קישר אותם עם איזה פרופסור בינלאומי, מספר אחד שם באמריקה. אמרו, קשרו אליו הגבירים, אמרו לו, תשמע, הרב שלנו לא מרגיש טוב, טיפול נמרץ, תבוא, תטפל. אמר, איפה זה בית חולים הוא נמצא? אמרו לו, בניו יורק. אמר, לא, אני רחוק מניו יורק, אני לא יכול לבוא. סירב. אמרו לו, תשמע, זה רב גדול, נשלם לך, שם יש גבירים, חלבים, בקהילה שם, אין להם בעיה כספית. כמה שהציעו לו כסף, הוא היה אטום אותו פרופסור. פרופסור יהודי. לא, אמר, אני, יש לי לוח זמנים צפוף, אני לא מסוגל, לא יכול, יש לי לוח זמנים צפוף. אמר הרב דוד יוסף, אני הייתי באותו מעמד. אבא שלח אותי לשם כדי לראות מה קורה עם רבי ברוך בן חיים, החבר הכי טוב שלו. אמר הרב דוד, אולי אני אתקשר, נגיד לו, אתקשר לפרופסור הזה, אומר לו, שלום, מדבר הבן של הרב עובדיה יוסף. שמעת עליו? אומר לו, הפרופסור ודאי ששמעתי, מי לא שמע עליו? אומר לו, אבא מבקש שתבוא, יש לו חבר הכי טוב, מוטל על ערש דווי, תבוא תטפל בבקשה ברבי ברוך בן חיים. זה החבר הכי טוב של אבא. אומר לו, אם הרב עובדיה יוסף מבקש, אני מגיע. אין בעיה, מחר, מחר אני מגיע. רק תפנו לי את הדרך, יש פקקים שם, זה 4 שעות. יש לי 4 שעות פנויות, אני מגיע. אין שום בעיה, מיד, רק הוא שמע את השם של מרן, הגיע למחרת, אומר, פילסו לו דרך שם הגבירים, יש להם שם קשרים עם המשטרה, פילסו לו דרך עם איזה אופנוע של משטרה, בלי פקקים, בלי כלום, הגיע, טיפל בו, טיפול אחד, אחר כך עוד טיפול ועוד טיפול, היה נוסע אליו, חלור, חזור, פעם בשבוע. באחד הטיפולים, שאל אותו השמה של רבי ברוך, אמר לו, כבוד הפרופסור, תסביר לי. דיברו איתך אז על כסף. הציעו לך הכל בזמנו. לא רצית לבוא. אמרת, יש לי לוח זמנים צפוף. לא, לא, לא. סירבת בתוקף. אבל טלפון אחד שאמר לך, מרן הרב עובדיה בקש לבוא, מיד הסכמת. למחרת כבר התייצבת. מה קרה? מה כל כך הזיז לך? שמעת את השם של הרב עובדיה. בוא אני אספר לך. תשמע טוב. אומר, הבן אדם הזה, הפרופסור הזה, הוא ציוני. אוהב את מדינת ישראל. הוא שלח את הבן שלו בן 18 לעשות טיול שורשים בארץ ישראל, יהודי. אמר, מאמריקה, לך תעשה טיול עם החבר שלך, עשו טיול פה לארץ ישראל, כל מיני מקומות, ככה. אומר, ואז, מי שזוכר לפני 20 שנה, היה סדרה של פיגועים ברחוב יפו, שם מרחם. הבן שלו הזה, באמצע הטיול, היה ברחוב יפו, נפצע קשה בפיגוע פה לפני 20 שנה. נפצע קשה מאוד. אומר, מיד טסתי לארץ ישראל, לקחתי מטוס, מיד, משדה התעופה, בית חולים הדסה. נכנס לבן שלו, הוא יותר שם מרחם, מצב קשה ביותר, בטיפול נמרץ. אומר, הלכתי לכמה רבנים. בן אדם בשעה צרה, כמה שהוא לא שומר תורה ומצוות, בשעה צרה יודע למי פונים, לקדוש ברוך הוא. אומר, הלכתי לכמה רבנים, כולם ברכו אותי. בסדר, ברכו אותי מכל הלב. נכנסתי גם למרן הרב עובדיה, הוא מספר. הרב עובדיה שמע אותי, ראה אותי, התחיל לבכות. בוכה, בוכה, אמרתי, איזה בן אדם, זה מלאך, זה לא בן אדם. בוכה. באמצע שהוא בוכה, אומר, איפה הילד נמצא? בהדסה? אומר הנהג שלו, בוא, קח אותנו להדסה. אני רוצה לברך אותו, לראות אותו, לברך אותו במקום. אומר, נסענו, אני ומרן, והנהג של הרב, גם כן, שלושתנו נסענו, מהבית שלו להדסה. אומר, הרב נכנס לחדר של הילד, של הבחור, לקח כיסא, ישב, אמר כמה פרקי תהילים, אחר כך עשה לו מי שברך, וברוך השם, היה נס גלוי, הילד הזה קם לתחייה. אומר, עכשיו אתה מבין למה אני באתי? אני חייב את החיים שלי, הבן שלי ניצל בזכות מרן הרב עובדיה, והוא מבקש ממני עכשיו לבוא 4 שעות נסיעה בניו יורק. אני לא אבוא? ודאי שאני אבוא. לכן בא והכל. הרב דוד סיפר את זה למרן. מרן אמר לו, תשמע, רואים מהסיפור הזה דבר אחד. מי שעושה טובה לשני, לעולם לא מפסיד. אומר, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו פה בעולם הזה. דהיינו מטובה, מי שעושה טובה לחברו, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו בעולם הזה כפל כפליים. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו, לדמוד מאורחותיו, לדבוק בדרכיו, נזכה לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן ואמן. אביך הענה ונקשה אומר, יצא קדוש ברוך הוא, לזכות את ישראל, יפקח ליבה להם תורה ומצוות שנאמר, אז מי חפש למה צדקו, יגדיל תורה וידיר. אמן.